הזמן, העולם עוד יחכה בחוץ. קח עוד שאיפה מן הזמן, 2 דקות לפני ההתפרקות. להתמכר ללב המתפרע, לדמיון המתפקע, ולאושר הנוגע בעומק הכאב. אתה עוד תגלה את העולם, אם תרצה או לא תרצה. יש עוד זמן להשתנות מן הקצה לקצה. תנועת הנוער הוקמה כדי לתת מענה לצרכים החברתיים קהילתיים ביישובי האיחוד החקלאי. הייתי כל כך חדור אמונה בעניין שזה היה בשבילי חלום שתקום תנועת נוער. אומרים שהיה פה שמח לפני שנולד. היינו התנועה היחידה שבמזכירות של התנועה ישבו מקשת של כל המפלגות. זה בכלל לא עניין אותנו. אנחנו אומרים, ניתן לנוער לגדול, לצמוח. את זה הם ילמדו לבד, מהבית, מאיפה שהם רוצים, לא בתנועה. זה גם מאוד מרגש, כי עם ההכרה של משרד החינוך, אז כמובן גם הצטרפנו למועצת תנועות הנוער, לקהילה של התנועות. את מה שהם מטמיעים בתנועות הנוער ובבתי הספר, כשמגיעים לחברה, שהם יצליחו להדביק ככל שאפשר יותר ויותר נערים ונערות באותם הערכים שהם מאמינים. בכלל לא הבינו מה זה הרגע של תרבות הזה. מאיפה זה בכלל הגיע? לא, שאול אמר שצריך לעשות איזשהו... נחתה קומית בסוף היום. כמה צלילים לחימום? אאו! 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 הרמתי, קודם כל אני חייב לפרגן לקולגה שלי שלא נמצא פה. מר שוורץ. לא, גיגי. היי טי! מה אתה חושב על הקטע הזה? היה קטע פיצוץ! תראה את אבלר! יש לו פרווה כל כך... לא יכול לתת לנו קצת! לא יודע שולמית, אני חושב שזה קשור בעניין של מזלות. כפיים! את הבאבא בובה! התנועה אפשרה מגיל מאוד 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 צעיר להתבטא, לא רק בקטע של נתינה, גם במי שאתה, ולהביא את כל היכולות שלך למיצוי הכי גבוה בכל גיל למקום שלו. זה מה שהייחודות של התנועה שלנו. השריקה של התנועה מזכירה לי מדורה, זאת הייתה תקופה יפה נורא, יפה נורא. כמה שרופים היינו לחכות כל יום לפעולה. לתת בלי ראייה מראש אם אתה תקבל או לא. זאת אומרת, קודם כל לתת. זה לא רלוונטי אם תקבל או לא. נכון, הקטע לקבל חזרה הוא בכלל לא אישו פה.